זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו היום עד השעה 5 כאן בשידור, ויש לנו שידור מיוחד מיד. נדבר על החלטת השופטים אתמול במשפט נתניהו. נפל גם בפעילות היועץ המשפטי לממשלה, קובעים השופטים. תכף כל הפרטים, וגם נקפוץ לסנור. היום מפלגת הציונות הדתית מבקשת לחזור ליישובי צפון השומרון, ועוד עניינים ככל שיותר לנו הזמן. שלום דרור קפח. על המערה, מה נשמע? מה העניינים? מצוין, הכל טוב. מה אתה אומר? אני אומר שזה לא, היה, לא נפל פגם בהתנהלות היועץ, הייתה תקלה. היה תקפידי, תקלה. תקפידי, תקלה. תקלה. לא, לא, אנחנו נדבר, יש כל מיני, דברים מאוד מעניינים בהחלטת, השופטים, ואנחנו נפרט הכל, אחד-אחד, נעבור, יוסי פוקס תכף יהיה איתנו. באמת, הכל יהיה ברור. כל הדברים המוזרים, נקרא לזה ככה, יהיו ברורים. תשמע, קודם כל, אני רוצה לפתוח איתך בעניין של פרשת ילדי תימן, מזרח ובלקן. עסקנו בזה אתמול, אבל אחרי החלטת הממשלה, כמה מילים נגיד על הדבר הזה. תראו, צריך, למי שלא יודע, דובר על ככה שיקבלו משפחות שחטפו להם ילדים, או משפחות במעגל הקרוב, 150, 200 אלף, משהו כזה, סדר גודל. זה צעד מבורך, קודם כל זו הכרה של המדינה, זאת אומרת, היא כבר אומרת, אנחנו מכירים בפרשה, לא מתכחשים מה שעשו לרב עוזי משולם, זיכרונו לברכה, וכל הדברים האלה, ואנשים שניסו להוציא אותם הזויים וכאלה, זה כבר התחלה טובה. אבל גם מצד שני, זה לא מספיק. זה סוג של, בוא נקרא לזה, הסכם השילומים החדש. חשוב לדעת מי אחראים לפשע הזה, חשוב לדעת היכן היקירים, אם אפשר למצוא אותם, אם הם נקברו, אם הם עדיין בחיים. זה שלב צעד אחד בדרך, אבל לא הצעד הסופי. אז אני אגיד לך מה אני חושבת בעניין. אז קודם כל צריך להגיד, מי שמקבל את הפיצויים, מי שזכאי לפיצויים, זה רק המשפחות שהופיעו בפני הוועדות. אותם שלוש ועדות שקמו, מדינת ישראל במרוצת השנים הקימו שלוש ועדות. עסקתי בזה המון שנים, אני מכירה קצת גם את הוועדות, אני מכירה את המשפחות, זאת אומרת, תיעדתי משפחות, אני מכירה אותם. אז נגיד כך, מי שהופיע בוועדות זה כ-1,080 משפחות. זה לא כל העדויות. בעמותות שעוסקות בעניין של חטיפת ילדי תימן, מזרח ובלקן, יש, לפי הערכה, אם אוספים ככה את כל העדויות בעמותות, כ-3,000 עדויות. ויש עוד, אני אומרת לך, רבים, ואני מכירה באופן אישי, אנשים שמעולם לא דיברו על הנושא, כי התביישו, כי רצו להסתיר, כי לא רצו לעסוק בזה, כי לא רצו לחטט בפצעים. אז הדבר הזה של החלטת הממשלה לא מגיע בכלל לכל הציבור שנפגע. מעבר לזה, אמרת צריך למצוא את ה... בסוף הדבר המדינה צריכה לספק תשובות, אבל מעבר לזה, חינוך לילדים, הוקרת זכרו של הרב עוזי משולם, שעשו לו... מה זה דה-לגיטימציה? דה-לגיטימציה זה מילה עדינה למה שעשו לרב עוזי משולם, זיכרונו לברכה. הדבר הזה חייב לבוא לידי פתרון. טעתה ממשלת ישראל, שלא התייעצה עם המשפחות, שלא דיברה עם העמותות, עם הפעילים, יש פעילים, חבר'ה דור שלישי שעושים עבודת קודש, בקשר עם המשפחות, מתעדים משפחות, מפשפשים בארכיונים מה שגלוי, ובהקשר הזה צריך להגיד, לא הכל גלוי, גם הארכיונים שנחשפו, לא נחשף הכל, אפילו אנשים שהולכים לבתי חולים, לבתי חולים שרוצים לברר, בתי החולים חוסמים בפניהם את המידע, חברת קדישה חוסמת את המידע, צריך לעשות סדר בדבר הזה, לתת פיצוי כספי למי שהופיע בפני ועדה, ולא כולם, וחלק ככה וחלק ככה, טעות גדולה של, של ממשלת ישראל. צריך להסתכל גם על חצי הקוס המלאה. זה צעד טוב בכיוון, לא מספיק, צעד קטן, אנחנו מסכימים. בתור חברה עברנו תהליך גדול, וזה חשוב, ועדיין זה לא יכול להסתיים ככה, ואני מניחה שעוד יהיה המשך לדבר הזה. שלום הלל ביטון רוזן. שלום יערה, שלום בו. מה העניינים? בסדר גמור. טוב, אני רוצה להראות לכם קטע, ואנחנו רוצים תכף עדכון שלך גם על ישיבת הממשלה שהתכנס היום. בואו נראה קטע. אתמול מעלה מפלגת ימינה, כן? סרטון של איילת שקד, שעוסק בפרק הדיור בתוכנית הכלכלית שלהם. בואו נראה את הקטע מתוך הסרטון שהם מפרסמים. אנחנו נפעל להקמת עיר נוספת ממזרח לראש העין, במרחק נגיש מהמרכז. אולי שווה לקרוא לעיר הזאת שוויץ הקטנה. שוויץ הקטנה! מה אתה אומר? מה זה? תסביר לי. אני פשוט לא... בגיאוגרפיה קשה לי להבין. מה זה עיר חדשה ממזרח לראש העין? מה? יש רעיון. כן? אולי נקרא לזה ארץ ישראל הגדולה, במקום שוויץ הקטנה. אולי נדבר על יהודה ושומרון. נו, מה זה מזרח לראש העין? זה בדיוק זה. הלל, יש לך מושג למה הילד שקד מתביישת להגיד יהודה ושומרון? מה הם מפחדים? מה, יושבים הקמפיינרים ואומרים... רגע, איך נקרא ליהודה ושומרון? מזרח לראש העין. כן, הם רוצים לקבל סוג של הכרה ממפלגות השמאל,
או ממצביעי השמאל. לא, לא, ממפלגות השמאל, כי אני באמת מיום ליום מבין ורואה שככל הנראה, אם בנט לא יצטמק משמעותית בכמות המנדטים מהסקרים הנוכחיים היום, אני לא רואה אופציה שהוא לא הולך ביחד עם ליברמן, סער, לפיד ושאר מפלגות השמאל להקים בלוק חוסן לנתניהו. אני רוצה להגיד לך שלפני חודש בערך, אני חושבת שזה חודש, אולי אני קצת לא מדייקת בזמנים, בנט התחיל לתקוף את המפלגות החרדיות, ואמרתי, גם כאן וגם בשידורים אחרים, בנט מתחיל להישמע לי כמו ליברמן. והסיפור הזה שעכשיו, אפילו את המושג יהודה ושומרון הם לא מוציאים מהפה, ודיברנו כבר על הורדת הערכים וכולי, אני מוטרדת מאוד ממה שקורה עם מפלגת ימינה. מאוד מאוד מוטרדת ממה שקורה עם מפלגת ימינה. בואו נראה הציוץ של בנט, שכאילו סותר, הם כל הזמן מגמגמים. בואו נראה, ציוץ, כן. בנט, מי שרודף את חב"ד, הוא מדבר על לפיד, לפיד אתמול אמר שהוא ילך עם, יקים ממשלה עם ה... בתמיכת המשותפת, כן? מי שרודף את חב"ד, סופו לחבק את תומכי מחבלים, לא יקום ולא יהיה, בנט. אז מה? אחד, כאילו מה? זה הקטע, זה כמו... אתה יודע, זה מזכיר לי, כאילו, גם כחול לבן היה להם קטע שהם היו מושכים ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. אז שוב, זה לא משיכה ימין, שמאל, אבל מצד אחד הם אומרים את הדברים האלה, מצד שני, מתכחשים לערכי הימין. הרבה מאוד מהאנשים שחולמים שתקום ממשלת ימין באזור מאי, בשנה הקרובה, אני אומר להם, רק צריך באמת להקשיב לבנט ברעיונות, כי הם תמיד כוללים אותו גם בסקרים, גוש הימין עם בנט. צריך להבין דבר אחד, עד שבנט לא אומר בקולו, לא יושב רק תחת נתניהו, לא יושב רק בממשלת ימין מובהקת, הדבר הזה רחוק מאוד מלהתקיים. כי להבנתי, ועל פי הדברים שאני רואה, בנט עולה חד משמעית עם בלוק חוסם לנתניהו, והדבר הזה יכול לא לקרות רק במידה, והוא יצטמצם לאזור השישה-שבעה מנדט. עוד תחתור למשפט אחרון, בנט הולך עם בלוק חוסם? כן. עם נתניהו? מי שיכול לקרוא איזה גוש שמאל, מי שיקרא איזה גוש רק לא ביבי. נגד נתניהו, זאת אומרת ברק לא ביבי. ללא ספק. אוקיי. ללא ספק, נקבתי בשמות, לפיד, סער, ליברמן, להבנתי כבר בחדרי חדרים יש שם סיכומים על איזושהי רוטציה משולשת מרובעת, על תיק בכיר שכל פעם מסתובב ביניהם. הדבר הזה מאוד קרוב להיות מאשר ממשלה נוספת של נתניהו, וכל האנשים שיושבים בבית וחושבים שבקלות הולכת לקום פה ממשלת ימין, הדבר רחוק מאוד, ואם הליכוד לא תתחזק על חשבון מפלגת ימינה, אנחנו נראה את ארבעת המנהיגים הללו, ביחד מנהיגים נוספים מהשמאל, מקימים פה ממשלה שלא יהיו בה לא חרדים, לא ציונות דתית ולא ליכוד. כן, דרור. אני קצת חולק על הלל והוא יודע את זה, אבל... אתה צודק, הוא צריך להיות קטן כדי שלא יהיה לו קלף מיקוח רציני, זה נכון. בסוף הוא לא יכול למצוא את עצמו בגוש שמאל, כי זה יתנגש, ואם הוא ימצא, זה בסך הכל יתפרק אחרי חודש-חודשיים. אבל מה שכן חשוב יערה, וזה חשוב להבין, כן. אין ספק שמפלגת ימין. אבל שימי לב, זה מפלגת הימינה, נקרא לזה נסיכי הליכוד 2021. שימי לב איך הם פתאום מתחילים להיות מעולפים. תשמע, זה לא התחיל עכשיו. נכון? הם מתנתקים מערכי הימין, הם דיברו על מערכת המשפט והריבונות, כבר אני זוכרת שקראתי תדרוכים אצל כל מיני פרשני שמאל כבר לפני חודשים אחורה, ודיברנו על זה, ואני זוכרת שגם שאלתי את מתן כהנא על הדבר הזה, והוא לא ידע להשיב לי. יש פה משהו שהם פשוט... והסיפור הזה שעכשיו ראינו, שלצערי לא נקלט כל כך, אבל עיר ממזרח לראש העין... יערה, צריך רק להקשיב לבנט עוד מלפני שהכריזו על הבחירות לכהנה, כן. לשקד, לכל השותפים שלהם. ראיון אחר ראיון, הם אומרים את הדברים בצורה מאוד מאוד בהירה. אין לנו בעיה עם אף מפלגה, גם שמאתגרים אותה ממרץ, גם שמאתגרים אותה ממפלגת העבודה והקיצונים שחברו שם. ופשוט אנשים כאילו סותמים את האוזניים ולא רוצים להקשיב לדברים שהם בעצמם אומרים. כן. אם לא יקרה משהו דרמטי, הם לא יהיו חלק מקואליציית ימין. בוא נדבר על ישיבת הממשלה שהתכנס היום, ודברים, האמת, די משמעותיים הולכים להתקבל שם. כן, אז ככל הנראה יוטל עוצר לילי, שיחל ביום חמישי הקרוב, או 8 או 9 בערב, יכול להיות גם 8:30, אבל הרעיון הוא לאפשר לאנשים ללכת ולקרוא מגילה בבתי הכנסת, לאחר מכן עוצר לילי, בעצם למנוע את החגיגות. יכול מאוד להיות שגם יהיו הטלת הגבלות ספציפית על ירושלים בשושן פורים ביום ראשון הקרוב, אולי גם בשעות היום.
וכל הדברים הללו כנראה יאושרו הערב בממשלה, ויתרה מכך גם צמצום התחבורה הציבורית בימים הללו, זה משהו שהוא עומד על הפרק, יש די קונצנזוס הפעם בממשלה להטיל את ההגבלות הללו, לכן אני די בטוח בדברים, כי מבינים את דוח אמן, את הדוח שהוציאו היום באוניברסיטה העברית, וגם הנתונים רק מהבוקר, עלייה נוספת בתחלואה, לא מספיק אנשים התחסנו, ולצערנו, אנחנו רואים מה קורה בדיוק שבועיים מפתיחת הסגר. תגיד, בתי כנסת זה גם יכול, עלול להוות סכנה, אז איך הולכים להתמודד עם הדבר? 50% תפוסה בבתי הכנסת, לא יותר מכך, אבל תקשיבי, אחרי שנה שלא היו בתי כנסת, אז הגיע הזמן שגם הם, כמו הפגנות ושאר ירקות, ואם יש הופעות בזפה, אז שיהיו גם בתי כנסת. מה אני אגיד לך, אני לא רוצה הדבקות, לא משנה מה. חד וחלק. אם אפשר בבתי כנסת אפילו לעשות... אגב, ביום כיפור ישבנו בחוץ בבתי הכנסת. נכון. זו אופציה לשבת נכון. בחוץ. נכון. אני ראיתי אנשים בני 80 יושבים על המדרכה ברצפה ועומדים בלילה בקור, אבל שוב, לא מעט אמרו, זה דווקא בעלי העסקים. תסגרו את כולם, שתהיה אחידות באנישה בין כולם, כי בסופו של דבר זה אנישה להיות בסגר. אם לא, את צריך מדי פעם לתת למגזרים השני. טוב, אתמול בני גנץ לא רצה להעלות את העניין של סגר בפורים לישיבת הממשלה, הוא אמר שהוא לא קיבל את זה לפני הישיבה, ולכן זה לא עולה, אז היום... אבל הוא בעד. היום הדבר הזה עולה, ולככל הנראה זה הולך גם לעבור. עמדת גנץ, שהוא בעד להטיל הגבלות בפורים, הכי קל... תמיד זה היה לפגוע בחגים היהודים, לא פגעו לערבים בחגים, לא פגעו לנוצרים בקריסמס, מה שנתן שם העצה לקורונה בסוף דצמבר, שעל כך שילמנו בחודשים האחרונים, אבל אני יכול להגיד שכרגע מרגישים בבתי החולים הקלה יחסית קטנה באומס, אבל כל מי שפתח היום את הנתונים אומרים, אנחנו יודעים שבאמצע מרץ סמוך מאוד לבחירות, שוב מחלקות הקורונה ייפתחו. עוד משהו רווח שאני יכול להגיד לך, הרבה מאוד צעירים נמצאים, היום במצב של מורדם, מונשם, יש הרבה ילדים, אם אתה טועה, 40 ילדים מתחת לגיל 18 מאושפזים בבתי חולים, 11 מתוכם במצב קשה. הסיפור הזה של אסנת שטרית הזיז משהו במדינה, גם בקרב מכחישי החיסונים, ובעיקר בקרב מי שתפס עד היום את הקורונה כמשהו של מבוגרים בלבד. התמונות שראינו שם בהלוויה ובשיבה, זה דברים שאנחנו רגילים בדרך כלל לראות אחרי אירועים טרגיים אחרים. ונקווה שזה באמת עושה משהו בציבור הישראלי. צריך להגיד שיש איזשהו דיבור, שיש מחסור בחיסונים, או משהו דבר. כזה, צריך להגיד, ראש הממשלה אומר, לא היה ולא נברא, יש פה מספיק גמור. חיסונים. ו... גם של פייזר ספציפית לא יהיה מחסור, אבל גם אם עכשיו, ממש כאילו בימים הקרובים יהיה זה, יש מודרנה, ומי שמתחסן במודרנה זכה פעם אחת וסיים עם זה. והיעילות היא שווה כרך. מודרנה זה פעם אחת. מודרנה זה פעם אחת. תשמע, אני רוצה לדבר איתך קצת על הסיפור הזה שהיה, גדעון סער מנסה לעשות על זה איזשהו ספין, שפטין מול הסגן השר, בקשר עם אשף. כן, כן. היום הפגנה. את אומרת אשף, כי הוא גם כתב את זה בהודעה שלו, שזה מעניין. אנחנו גם, יודעת, לפחות אני לא אומר הרשות השם הזה המומצא הפלסטינאית, אבל הם כתבו, עם אשף, ואם נשאל ערביסט ממוצע, מזרחן, הוא יגיד שאשף זה כבר גוף ש... התפרק, או שהוא גוף שהוא לא קשור לרשות, מה שקוראים הרשות הפלסטינית, אז הם כן אומרים, היום יפגין מול בית ז'בוטינסקי, צעירי תקווה חדשה, יפה מאוד שהם ככה הצליחו... יש כבר צעירים. יש כבר צעירים למפלגה. המפלגה נולדה לפני יומיים, יש כבר צעירים. והם יפגינו על זה שפטין מולה במגעים עם אשף, לא אבו מאזן, לא הרשות, אשף. תשמע, אני... מה אני אגיד? זה... הרעיון, הרעיון, הרעיון הוא רעיון מבורך. תשמע, זה נראה... הרעיון כי רעיון הוא רעיון מבורך. זה נראה כל כך ספין, שאתמול ראיתי את גדעון סער מנסה טיפה להניע אותו, ולא מצליח כל כך, כאילו... לא, הליכוד הכחיש את זה, צריך לומר. הליכוד הכחיש זה פרסום מוויינט, גם שם אנחנו הולכים בעירבון מוגבל, אתה פרסומים שם? כן, פטין מולה לא זה, אבל... פטין מולה מסמכויותיו, אני גם לא יודע. כן, בדיוק, אבל נתניהו מתנהל מזה. אם אכן הדבר הזה אכן קרה, זו שערוריה. זה לא צריך לקרות. אבל אני מאמין שזה לא קרה. תרשה לי לפקפק בעניין. אמרתי, רק אם. אני רק אגיד לכם שבשבועיים האחרונים, מספר חברי כנסת מהעשירייה הרביעית בליכוד, וכבר החמישית, אמרו לי שהם במגעים עם טורקיה ואפגניסטן, וכל מיני, העיקר תביא אותם ותיתן להם במה. צריך לקחת את הדברים האלה באמת בעירבון. אנחנו מכירים, כן, לא להזכיר שמות. זה ספין חמוד. תשמעו, טוב, בואו נראה את לפיד. ציוץ של לפיד גם מדבר על השפיות. זה לא שפוי שיהיה בישראל ראש ממשלה שמבלה חצי מהשבוע בבית המשפט. ישראל זקוקה לממשלה שפויה, אתגרים שעומדים בפנינו הם אדירים. נדבר אחר כך על המשפט ועל באמת מה העניין הזה של ראש ממשלה.
נראה בדבר הזה, אבל לפיד הולך על, על הסיפור הזה של שפוי, שפוי, ממשלה שפויה, הסוקר שלו מלמן אמר לו, לפיד, לך על זה בכל הכוח, אנחנו צריכים, הציבור מחפש שפיות, תגיד כל הזמן ממשלה שפויה, אז, כן, הוא, אז הוא נותן. עכשיו, אני רק אני שואלת, תגיד, אולי דרור, אתה תוכל להסביר לי, אפשר להקים משהו שפוי במדינה הזאת, בתמיכת הרשימה המשותפת? התשובה היא לא. אוקיי. אבל הטרמינולוגיה הזה... לא, תודה הזה, שאתה פה, אני... הטרמינולוגיה הזה ששפוי לשפוי דעת בברית המועצות, שסטלין, מי שהתנגד לשלטון, הוכרז כמשוגע והשפזו אותו. אני לא מבדיל בין, אני לא עושה הבחנה בין לפיד לבין סטלין, אבל בכל זאת, קצת צניעות, אין פה עניין ששפוי לא שפוי, אגב, מימין ומשמאל, תפיסות עולם, שיהיה קצת טול קורה בבין לך. אבל לא משווים. אנחנו לא משווים. חלילה. אני רק אגיד שלפני זמן קצר התבטא ראש הממשלה נתניהו, שאמר אני מתכוון להביא לממשלה לאישור עוצר לילים, מהשעה 8:30 עד 5 בבוקר. כמו שאמרנו, זה כנראה יאושר, אם לא יהיה משהו דרמטי. השאלה כמה באמת יצליחו לאכוף את זה. לצערי, אני שומע הרבה מאוד אנשים צעירים שאומרים, אני בפורים הזה הולך לחגוג. מסיבות, מסיבות. אני הולך למסיבות, והם גם מקבלים במות בכל מיני מקומות, אותם מארגני מסיבות, שאומרים, שום דבר לא יעצור אותם מבחינתי לספוג כל כנס. אז המשטרה צריכה להפעיל מודיעין מהיום, לראות איפה יש התנהלויות זה, ולפעול. זה כמעט לא ניתן לאכיפה, אני אומרת לך, אני שומעת כוח הרבה מסיבות. לסיום הפרק הפוליטי הזה, משהו על גנץ אתמול הולך קרב יריות עם הבדימוסים, עם הגנרלים? עסקנו בזה אתמול, אבל בכל זאת, לי נמאס כבר מהעצומות האלה של גנרלים בדימוס, זה כבר מיצה את עצמו, אנחנו עברנו את התקופה שהיינו פה, צבא שיש לו מדינה, סיימנו את זה. אבל זה דבר שחוזר על עצמו, תמיד המנהיגים בשמאל, אתם יודעים, לפני שנה וחצי היה משיח הרי, אתם זוכרים, רבין החדש, הם הריצו אותו. בדיוק, זאת אומרת, למה שאני עכשיו, נניח ואני זורם איתם, למה שאני אאמין להם, הרי לפני שנה ולפני שנתיים ולפני 10, כשאמרתם למסור את יהודה ושומרון ואמרתם למסור את הרי, הם תמיד טועים, למה להאמין להם? אבל דרור, יש פה משהו יותר עמוק. לפיד אומר, אני ארדוף את חב"ד. גנץ מנהל קרב יריות עם הגנרלים האלה, הוא אומר, אני ראה לו בגב, הוא אומר, אני ראה לו בבטן, זה. השיח האלים הזה, שהם הביאו אנשי השמאל לשיח שלנו, זה משהו שאני לא מצליחה לתפוס, במיוחד שכל הזמן מייחסים את השיח האלים לימין, ואת השיח המסיד והמפלג. תראי, התסכול הוא פשוט, סליחה שאני אומר את זה, משפריץ לכל כיוון. אנחנו רואים את זה, הרי הם ניסו, נקרא לזה בטוב, הם ניסו, הם לא מצליחים לשכנע, אז הם מנסים לבוא עכשיו במקום של ביטחוניסט, או במקום של אני זה שיכנס בנתניהו בכל הכוח, כמו ליברמן כזה, פתאום נהיה רוטוויילר, למרות שראינו שהוא היה פודל מאוד מאוד קטן כשהוא עשר ביטחון. אז הטרמינולוגיה הזאת היא לא חדשה, אגב, מי שחשוף אליה, אין באקדמיה, אין מאמרים בעיתון הארץ, זה כן, לא חדש. נכון. עכשיו זה כבר נהיה, בגלל שזה רשתות חברתיות, אנחנו יותר חשופים לזה, בסדר, הכלבים נובחים והשערה עוברת, הכל בסדר. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה גם לכם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, חוזרים עם החלטת השופטים בעניין משפט ראש הממשלה, כל הפרשנויות בעניין הזה, מיד. טוב, חזרנו ישירות לעורך דין יוסי פוקס, פרשן משפטי ערוץ 20. מה נשמע? ברוך השם. מתנהלים, אתה אומר. כן. Yeah. טוב, תובנות מהפרסום של החלטת השופטים אמש. טוב, אנחנו כמובן מדברים על ההחלטה בבקשת סניגורי נתניהו למעשה לבטל את האישומים ב-1,000 ו-4,000 בהיעדר אישורי יועץ משפטי לממשלה. לא הופתענו, ערכנו גם כאן בערוץ 20 שביטול האישומים זו רעידת אדמה, זו לא תוצאה אפשרית. יוסי, אגב, אני חייבת להגיד לך משפט. כל מה שאמרת לי שיקרה עד הפרק הזה קרה. יפה. אמרת לי שלא יבטלו, לא יבוטל כתב האישום, יכול להיות שיהיה איזושהי מחיקה של... נכון, ועל זה אני רוצה לומר, באמת, החלק ב' למעשה הייתה להם בקשה חלופית. אמרו, אוקיי, וגם אם יוחלט שלא לבטל את האישומים, בגלל הפגם המהותי הזה, נאמר על זה עוד רגע מילה, אז אנחנו דורשים שכל תוצרי החקירה שהושגו בשלבים שלפני שהיועץ נתן את אותם אישורים אפילו בעל פה שתועדו, כי זה בוודאות קרה, ייפסלו. בהקשר הזה, בעצם בית משפט דווקא נקט בשיטה שהיא אופיינית במשפט הפלילי, שהדבר ייבחן בסוף ההליך, ובהחלט יש כאן אפשרות שחלק לא מבוטל מהראיות ייקבע שהן בלתי קבילות, כי הם הושגו לפני שהיועץ נתן אישור, רק שהדבר הזה נכלל בפסק דין, אגב, זה לא חריג. אני רק רוצה לשאול שאלה משפטית. הרי יש איזה כללים למשפט, אני מניח, נכון? זה לא אמור לא להיות קזינו, להיבחן או לא להיבחן. אם הדברים האלה נוצרו מבלי שהיועץ המשפטי נתן את האישור, אין איזה כלל, לא, כלל זה... אצבע שלהתעסק בו, זאת אומרת, אומר, כמו פירוץ העץ המועל, אז זה, הרגע ענית, הרגע יש כלל, הרגע, ואני יודע אותו. הרגע ענית על השאלה, בארץ אין את תורת פרי העץ המועל. כן רגע יש? אחד, לכן אני אומר, יש
נושא שנקרא הלכת יששכרוב, זה איזושהי פסיקה שהתוותה את היחס בין מידת הבלתי חוקיות של התהליך עד הקצה. אבל שוב חוזרים למידתיות. כן, לא, זה לא בדיוק מידתיות, אבל אני רוצה לומר משהו שה... בעניין הזה יש חוק יסוד. לא, אז זהו, אני רוצה לומר... אבל זהו, שלא במומש, בגלל אני שואל. אם לשון החוק לא קובעת, אז מה כן קובע? אז אני אתן לי רגע להסביר, כי ברשותך מדובר בשני דברים נפרדים, ודווקא בבסיס יש פה טעות מהותית של בית משפט, ואני אומר את זה עכשיו את הדבר, ואחרי זה אני אומר לך למה הדבר השני של בחינת קבילות הראיות, בהרבה משפטים הדבר הזה נבחן בקצה. זה לא מופרך, אבל טעות של בית משפט, בוא נתמקד בה. בעצם מה בית משפט עשה? הוא הפעיל הלכה שנקבעה בבגץ, אין אותה בשום חקיקה, שהיא בעצם נקראת תורת הבטלות היחסית. מה שהיא אומרת למעשה זה ככה. סטארט-אפ ישראלי. נכון, אבל רגע, ישראלי. פה אני רוצה לומר, כן. מדוע בית משפט טעה גם לפי אותה הלכה. זאת אומרת, זה יישום לא נכון. אני רוצה לקחת, זה דבר שהוא לא מסובך משפטית. מה התורה אומרת? התורה, תורת הבטלות היחסית. היא אומרת דבר כזה, לא כל הפרה של דין, באופן אוטומטי, מבטלת את התוצאה של הליך שלם. מה כן? צריכה להיות איזושהי הלימה בין, כמו שאמרנו, הפגם לבין התוצאה. אלא מה? העיקרון מי הזה... מי קובע את ההלימה? לא, לא, לא רק מי קובע, שימו לב. כן. העיקרון הזה נקבע במשפט מנהלי. אתם יודעים, מנהלי... זה כל מיני דרישות מנהליות שיש מכל רשות, גם בתהליכים, גם בהליכים פלילים יש ממשק עם משפט מנהלי. כן. אז ההלכה הזאת נקביעה, וגם הפסיקה שבית משפט הביא בהחלטה, במשפט מנהלי, אכן אפשר להפעיל את זה, לפחות לפי ההלכה בבגץ. אממה, פה אנחנו מדברים על משפט חוקתי. הדרישה של אישורי היועץ המשפטי לממשלה זו דרישה חוקתית, בחוק יסוד הממשלה. ברגע שבית משפט קבע, שהייתה פה טעות, כי זה חייב להינתן בכתב עם נימוקים. אגב, בית משפט היה יכול לקבוע, אין בעיה לעשות זה בעל פה, כי לא כתוב במפורש. כן. בוא נאמר שהוא היה קובע, יכול לנתן בעל פה, היה לי בעיה לטעון את מה שאני טוען עכשיו. משעה שבית משפט קבע שצריך הדבר הזה לעשות בכתב עם נימוקים, וזה לא נעשה, זה פגם חוקתי, זה תנאי סף שלא קוים, ואין שום קשר לתורת הבטלות היחסית של משפט מנהלי. חוק היסוד זה הדלת בנושא של משפט נגד ראש ממשלה, להיכנס למשפט הפלילי. אתה לא עובר בדלת. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אתה אומר לי, בסוף הכל נתון לחסדיהם של השופטים, הם יחליטו מה יחסי ומה לא, מה מידתי ומה לא. הרי הכלל הראשון בעצמאות של מערכת משפט, זה שהיא כפופה ללשון החוק. מרות החוק מחייבת אותה. פה אתה אומר לי, לא. יש הלכה שהם קבעו, הם יחליטו, גם בהלכה, הם נתנו לעצמם גמישות מאוד מאוד רחבה, הם יחליטו מה כן ומה לא. ואם טיפול לשופט קפדן, אחלה, טיפול לשופט רחמן, זה סיפור אחר, קזינו. בוא נאמר רק משפט אחרון על הדבר הזה. מה שטענתי זה שגם אם לוקחים את פסיקת בגץ המוכרת, היא מעולם לא ניתנה על סעיף בחוק יסוד. למשל, נותן דוגמה אחרונה. כן. יש חוק יסוד מקביל, חוק יסוד השפיטה. אי אפשר לפתוח בחקירה פלילית נגד שופט, מבלי שהיועץ יישאר בכתב עם נימוקים. כן. אותו דבר. כן. אני רוצה לומר לכם, שאם היה מדובר בכתב, בהחלטה לפתוח בחקירה נגד שופט, וההתנהלות הייתה כמו בתיק נתניהו, היו מבטלים את האישומים, בוודאות. בוודאות היו מבטלים את האישומים. ככה זה בקזינו, יש לנו את המכונה. טוב, אני רוצה ככה. קודם כל, האמירה, נפל גם בהתנהלות היועץ המשפטי לממשלה. מה אומרת לנו האמירה הזאת? כלומר, אתה יודע... אז רגע, איך הם בעצם, אם נקשור את השאלה שלך למה שהסברתי קודם, איך בעצם הם קובעים שנפל פגם בהתנהלות של היועץ, אבל הפגם הזה לא מביא לביטול? כי יש שלוש חוליות בשרשרת, אומרים, זה פגם פרוצדורלי, הוא תוקן במזכר של היועץ שתיעד את כל האישורים בעל פה, ובסופו של יום יש תורת הבטלות היחסית שלא מבטלים את הכל. זה כך, זה בדרך הזאת, אבל אני חושב שזו אמירה, אגב, גם אם מבודדים רגע את התוצאה, את ההחלטה עצמה, זו אמירה קשה נגד היועץ המשפטי לממשלה, וההתנהלות שלו, הפגם בהתנהלות שלו לא החלה היום. אם מיום הראשון בתיק, כתב האישום נזכיר, הוגש חסר, פגום, תוקן. יוסי. הוספו מאות, רגע, מאות אירועים שלא נחקר עליהם ראש הממשלה נתניהו. כל התהליך, הוא פרסם את צו החשדות ערב בחירות, אי פעם זה לא קרה. יש פה פגם מהלך, סליחה שאני אומר את זה. יועץ המשפטי לממשלה, זה פגם מנהלי מהלך על שני רגליים. אבל יוסי, אם אנחנו עושים שנייה זום אאוט מהחלטה, ותכף נחזור, נדבר גם על העניין של בדיקה, מה הם אומרים על עניין של פתיחת בדיקה. כן. שזה... וגם פסיקה של העליון. שפתיחת בדיקה... כן. צריך גם אישור שלו. כן. עכשיו אני רוצה... תכף נדבר על זה, אבל אני עושה זום אאוט רגע, אני יוצאת רגע מההחלטה.
בסוף של דבר הם אומרים נפל פגם בהתנהלות היועץ המשפטי לממשלה, אבל מה הבא, מה נקסט, מה קורה? כלומר, זה לא, בסוף זה לא מתפתח לשום מקום. בסוף... לכן חילקתי את זה בהתחלה לשניים, נכון? בהקשר הזה של עצם האישורים שלא ניתנו כדין, בעצם הסיפור הזה נגמר. החלק שעדיין פתוח, ואני דווקא מעריך פה, אפופו אמרת שהערכות שלי היו נכונות, שחלק מהראיות ייפסלו, כן. כי בסוף זו עיקה פלילית. גם אם הם לא מנותקים מהסביבה ומהתקשורת ומכל הרדיפה של נתניהו, אני אומר פה, בסוף ההכרעה צריכה להיות הכרעה במשפט פלילי. אגב, היום מתפרסם שעורכי דינו של ראש הממשלה מבקשים את מנדלבליט לבוא להעיד בבית המשפט. בסדר, זה, כן. הרי ברגע שבית משפט חשוב קבע... חשוב להגיד את זה. נכון, ברגע שבית משפט קבע, בניגוד לעמדת הפרקליטות, שזה חלק מחומרי החקירה, האישורי היועץ, בוודאי שהוא יחקר על כל ההתנהלות שלו בדבר אוקיי. הזה. כמו שהיה השאלה, אני... אם זה לא מסתכם בנו-נו-נו ליועץ המשפטי לממשלה, אז מה הוא ילוחות? לא, נו-נו-נו כן היה. היא שואלת זה. אבל זה, חברים, אני שנייה קוטעת אתכם. רק עניין הראיות, כן. הם עשויות להיפסל במכלול, זה קורה לפעמים במשפט פלילי, באמת בשלב הסופי, זה לא, זה, פה זה לא דבר חריג מאוד. אמרתי, הטעות החמורה פה היא בצד החוקתי, ואגב, לא יודעים את זה, אמנם אין... בקשות רשות ערעור על החלטות ביניים במשפט פלילי, להבדיל במשפט אזרחי, אבל כן. אפשר לעתור לבגץ, ואני מעריך כאן שתהיה עתירה לבגץ, לא בגלל שהתוצאה תהיה אחרת, אלא מיצוי הנושא. עניין הציבורי. טוב, חן מענית, פרשן פוליטי, סליחה, פרשן משפטי, גלובס, שלום שלום, מצטרף אלינו. שלום שלום. אתה רוצה להתייחס לדברים שנאמרו כאן, או שככה נתקדם לדברים עצמם? טוב, תראי, האמירות על היועץ המשפטי לממשלה ועל הרדיפה, הן לא אמירות שאני יכול כמובן להתחבר אליהן, אבל אין ספק שהביקורת של השופטים והחלטה אתמול על היועץ המשפטי לממשלה, יש לה משמעות. זאת לא ביקורת רגילה על התנהלות של היועץ המשפטי לממשלה, ואני חושב שבמשרד המשפטים צריכים להפיק לקחים מההתנהלות הזאת. בפעם הבאה שיהיו בסיטואציה דומה, שאני מקווה שלא תהיה לעולם יותר, שראש ממשלה יחקר בחשד לפלילים. אני מניח שהיא... אתה יודע, ההיסטוריה מלמדת אותנו שזה לא ראש הממשלה האחרון. בוא נקווה שכן, בוא נקווה שזה לא יקרה. אבל בכל זאת, אתה יודע, בסופו של דבר גם האותו פגם שנפל, וכל, אתה יודע, כל הסרבול הזה שאנחנו מוצאים בתוך ההתנהלות, בסופו של דבר, זה כמו שאמרנו כאן באולפן, זה נגמר בנו-נו-נו, כלומר, הדברים ימשיכו להתקדם, יש פה, אתה יודע, כתב אישום נגד ראש ממשלה, ואתה יודע, ממשיכים, כאילו לא קרה פה כלום. לא ממשיכים. קודם כל, אני לא רוצה לאכזב אתכם, אבל בהרבה משפטים פליליים, בטח משפטים של צווארון לבן, יש התנהלות כזאת בשלבים שלפני שלב ההוכחות, התנהלות שבה הסנגורים מנסים למצוא פגמים בהתנהלות התביעה ובכתב האישום, ומתקנים את כתבי האישום לא מעט, ומגישים כתבי אישום מתוקנים, ומגיעים להסכמות ולכל מיני הסדרים לפני שמתחיל שלב ההוכחות. בסופו של דבר, אני חושב שהמהות היא החשובה, והמהות היא הטענות נגד נתניהו, כל הפרשות האלו שאנחנו מכירים, ההתנהלות שלו מול אנשי עסקים, מול אלוביץ', מול מילצ'ן, מול מוזס, ואני חושב שהאינטרס של שני הצדדים צריך להיות להוכיח את הטענות שלהם בבית המשפט, נתניהו את חפותו והתביעה את אשמתו. וכן, המהות היא גם לפעול לפי החוק, אתה חושב שפעלו פה לפי החוק? אלא אם יהיה תיקונים חוקתיים על ידי הכנסת, אז המשפט הזה יתנהל. וכן, אנחנו נראה את אילן ישוע עולה... אתה יודע, השופטים כותבים על כך שלא ניתן אישור מפורש בכתב, מי שלא נעשה כן יש לעצר על כך ולקוות כי מקרים דומים לאלה לא ישנו. כלומר, הם לוקחים פה חוק יסוד, השופטים, ואומרים, אנחנו מקווים שזה לא יקרה שוב, אבל זה חוק יסוד. כן, בסופו של דבר, השופטים אומרים, יש פה מזכר של היועץ המשפטי לממשלה, ואנחנו מאמינים גם שהוא ליווה את... אנחנו יודעים ומאמינים, והוכח לנו שהוא ליווה את החקירות, זה לא שנועלה פה חקירה במחשכים, לא יודעת היועץ המשפטי לממשלה, הפרקליטות, הרי כל המדינה ידעה על זה שיש חקירות, וידעו מי נחקר, וגם היה דעפות על החקירות, והכל היה בסופו של דבר בידיעת היועץ המשפטי לממשלה, ובליווי של היועץ המשפטי לממשלה. ולכן הם לא עד כדי כך, הם כן מותחים ביקורת, אבל הם לא הולכים לביטול כתב האישום, שזה באמת, אתה יודעת, באמת מישהו חשב, שכתב האישום נגד נתניהו יבוטל בגלל הדבר הזה, אני לא מאמין שמישהו... בגלל היכרותי את מערכת המשפט לא חשבתי, אבל אם אנחנו מסתכלים על המציאות כפי שהיא, יש פה, אתה יודע, יותר משאלות, יותר משאלות קריטיות צצות כשאנחנו מדברים על זה, אני באמת מנסה להיות הכי עדינה בלשון. אבל צריכה, יערה, צריכה להבין. כן. אני לא חושב
אם מתן האישור בכתב של היועץ המשפטי לממשלה, זה ללא ספק עניין, זה רשלנות, אבל זה לא משהו שנעשה במכוון, זה לא חלק מאותם טענות לתפירת תיק נגד נתניהו, שניהלו חקירות במחשכים. רגע, חן, אבל יש חוק יסוד. אם הוא היה רוצה לתפור תיק, הוא היה ישר חותם בכתב. תראה, אני שמעתי, לפני החלטת השופטים הזאת, שמעתי כל מיני פרשנים שאומרים שמדובר בעניין טכני. יש פה חוק יסוד. איך אפשר כל דבר להפוך ולהוות? יש פה חוק יסוד. אני ברשותך אחדד, חן, אני רוצה לחדד. אני לא חושב שזה עניין טכני, ואני חושב שגם השופטים לא אומרים שזה עניין טכני. השופטים הזה, שוב פעם, מותחים ביקורת יחסית, את יודעת, בשפה משפטית, מנומסת, כמו ששופטים נוהגים, אבל ביקורת אין עוקבת. מה זה מותחים ביקורת? רגע, אני רוצה שיופי שאל שאלה. אני רוצה לומר לך נקודה שאתה מתעלם ממנה. כפי שאמרת, בהחלט זה פגם מהותי ולא טכני, אבל אני רוצה לומר לך, תשאל את עצמך מה הייתה המטרה שלשמה החוק יסוד הכניס את הדרישה הזאת שלפני שחוקרים ראש ממשלה צריך אישור יועמ"ש. וכנ"ל אגב לגבי שופטים. יש סיבה לכך. זה בא בגלל שזו החלטה כבדת משקל. א', לשקול את זה בכובד הראש המלא, וב', למנוע פישינג, למנוע דייג. מה שקרה כאן זה שבדיוק נעשה דבר הפוך. וזה גם במישור הפלילי, ברגע שלא ניתן מלכתחילה אישור, מה שנקרא ראשוני, כללי, לפתוח בחקירה נגד ראש ממשלה, אלא רק פרטני תוך כדי תנועה, בדיוק אנחנו יודעים שזה מה שקרה. התחילו לחקור תיק אחד, התחילו לחקור תיק אחד, עברו לתיק אחר, ובעצם עשו מסע דייג שלם, וזה גם באמת מהותי. כן, אבל שוב פעם, קודם כל, אתה יודע, אין מה לדוש בזה, יש החלטה. אבל בסופו של דבר אני חושב שהשופטים כן מצאו איזון ראוי, ואיזון שהוא גם על פי הדין, אומרים פה השופטים לא מכבדים את החוק, זה מסע דייק, זה אמירות שאין להן יסוד, השופטים נימקו את ההחלטה שלהם על פי החוק, וככה הם חושבים שצריך להיות, והם מצאו איזשהו פתרון ביניים, שהוא לא ביטול משפט פלילי, שצריך לנהל אותו, אין מה לעשות, אני מבין שאוהדי נתניהו לא רוצים את זה, אבל צריך לנהל אותו, לבין ביטול מוחלט של המשפט הזה. לבין התעלמות מאי-מתן האישורים. אז אם כן, הם מתחו ביקורת, הם הלכו לדוקטרינת הבטלות היחסית, והם אמרו שהם ישקלו ביטול ראיות בסוף ההליך. ואני חושב שזה פתרון שהוא לי הוא לפחות נראה פתרון סביר ונכון. אגב, ביטול המשפט... צריך להתנהל גם. אגב, ביטול המשפט לא עמד על הפרק. עמד על הפרק ביטול שני האישומים, שמה לעשות, רגע, שמה לעשות, דלת הכניסה למשפט הפלילי, בשני האישומים האלה לא קוימה, ואגב, רק שתדע, מבחינת הפסיקה, הם הכילו פה את תורת הבטלות היחסית פעם ראשונה אי פעם על דרישה חוקתית. כל הפסיקה קיימת רק במנהלי, לכן אני חושב שזה יאותגר בבגץ הדבר הזה. בוא נראה מה הבגץ יאמר, זה יהיה מאוד מעניין. אגב, חן, לגבי הערה שלך, רק נגיד, המשפט מתנהל. לא סיפרו לי אחרת, המשפט מתנהל. המשפט מתנהל, אבל הניסיון שהוא לא התנהל. למה? המשפט מתנהל, הוא מתנהל בעיניי הבעיה העיקרית של המשפט הזה, אבל זה לא רק מיוחד, לא, זה בכלל. כל המשפטים במדינת ישראל, או רבים מהם, מתנהלים בצורה איטית מדי, ובעיניי זה לא סביר שמשפטים כאלה התנהלו במשך 4-5 שנים. נתניהו עומד לדין על דברים שנעשו לפני שנים, והפסק דין בערעור לבית המשפט העליון יהיה עוד 4 שנים מהיום. הטענה של נתניהו, הטענה של עורכי הדין של נתניהו, שמדובר במגה תיק, ויש את העניין, החוות דעת של גרוניס בעניין הזה, זה, אנחנו לא... אני לא מאשים את עורכי הדין של נתניהו בעניין הזה, אני מאשים את מערכת המשפט כולה, אני חושב ש... ושוב פעם, זה לא מיוחד, את מכירה את אורנל פישר, את מכירה את רות דוד, את מכירה את פאינה קירשנבאום? אני, לצערי את רות דוד לא הכרנו מספיק, לא יצא לנו להיכנס לעניינים המשפטיים שם. סגרו לה את התיק על עבירות הרבה יותר חמורות, אגב. כן, כן, אבל היא עומדת לדין, עדיין... היא עומדת לדין על דברים אחרים, היא עומדת לדין על דברים אחרים שלא קשורים ל... בסדר, זה לא הנקודה, אני מדבר על התמשכות תהליכים, אני אומר, אני נותן לכם דוגמאות, דברים שפשוט נמשכים במשך שנים, וכשיגיעו האחרות, שפסק הדין יהיה חלוט בבית המשפט העליון, אז אנחנו כבר לא, אני לא יודע כבר מה תהיה המשמעות שלו אם תקרה בעוד 4 שנים, ובעיניי זה אחד הדברים הכי בעייתיים במערכת. חן מענית, פרשן פוליטי גלובס, אתה יודע, פרשן משפטי גלובס, למה אני כל פעם נותן לך את הפוליטי? זה אותו דבר. גם ליוסי אני מדביקה את הפוליטי. אף אחד לא חף מפוליטיקה, גם השופטים. בתי המשפט מלאים בפוליטיקאים. תודה, חן, תודה. טוב, אני נגעתי איתו בעניין הזה של... אני רק רציתי לחדד נקודה שאני שאלתי אותו, ובאמת לא עסקנו בו בפתיח, שוב. בית המשפט, מעבר למה שאמרתי שזה כלל שאי אפשר להכיל אותו בחוקתי, הוא התעלם מעוד דבר. אין אישור ראשוני של היועץ למה שנקרא פתיחה בחקירה פלילית נגד ראש הממשלה. כן. זו הדרישה של החוק. יש כל מיני אישורי ביניים פרטניים,
ולמעשה לכן אני טוען שהדרישה לא קוימה גם בעל פה, כי מה שקוים בעל פה זה לחקור את פלוני, לחקור את אלמוני, ובעצם המקור שנועד למנוע, חוק עצמו, חוק היסוד, פישינג, בעצם לא רק שהוא לא מנע את הפישינג, אנחנו רואים, כל התיקים האלה החלו בדייג. שלא נדבר על אמירות של מנדלבליט או של אנשי מנדלבליט בכתבה של דנה וייס. אני חייב להגיד משהו לגבי הטיעון הזה, זה פרוצדורלי. יש דברים שגם הפרוצדורה היא חלק מהמהות. אתם יודעים, אנחנו הולכים לבחור עוד חודש, ללכת לשים פתק בקלפי, זה גם עניין טכני פרוצדורלי, אבל הוא מהותי, כדי שנדע לתואר הבחירות, נדע שאכן העם בחר. לכן הטיעון הזה שזו פרוצדורלי, זה, אכלנו את זה. טוב, רק נגיד, לגבי סניגורי נתניהו, לגבי מנדלבליט, הם מתכוונים לזמן את מנדלבליט לעדות בבית המשפט, צפויים לבקש לחקור את היועץ, בין היתר על מתן האישורים, לאחר שבית המשפט קבע כי נפל פגם בהתנהלותו. אגב, חלק מזה הם רוצים להראות את מה שאמרתי, שלא היה אישור ראשוני לפתיחה. כן, נגיד רק אם היועץ יסרב להגיע, אחרי תעבור לשופטים שיקבעו גם על אילו נושאים הוא יוכל לשאול, זה פרסום של נתן בנדל בארץ. צריך להגיד, רגע, הוא לא מדייק בדבר אחד. כן. ברגע שבית משפט כבר קבע שהמזכר והאישורים הם חומר חקירה, הוא בוודאות יכול להיחקר. זה נכון שבית משפט יכול להגביל על מה הוא יישאל. אבל אפשר להבין ממה שהוא צייר? אז תראה, אני מייחלת ליום שנראה את מנדלבליט עונה על כל השאלות. עונה על השאלות. אתה יודע, בדבר הפשוט ביותר, עונה על השאלות. אני רוצה לשמוע תשובות. ולא בשביל התמונה, באמת בשביל לשמוע תשובות. כל הזמן אמרנו, אני נגד עסקת טיעון, אני נגד סגירת התיקים האלה, אני רוצה שהדברים יימשכו, אני רוצה להבין את האמת, מה קורה, גם בערכת המשפט בישראל, גם, אתה יודע, בכל החקירה הזאת איך היא התנהלה, כי זה ילמד אותנו עוד שנים קדימה. אנחנו הולכים קדימה עם הדבר הזה עוד הרבה שנים. אני חושב אחד שלפי מה שהתגלה עד עכשיו, משפט נתניהו הפך ליום הדין של הפרקליטות והיועץ, ולא יום הדין של נתניהו. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טוב, אנחנו רוצים לעבור עכשיו לדבר על כרזות של בחירות משנות ה-50. מה השתנה מאז? שלום לתת אלוף במילואים דוקטור אפרים לפיד, אוניברסיטת בר אילן, וגם דובר צה"ל לשעבר, נכון? גם דובר צה"ל לשעבר, גם דובר הסוכנות לשעבר. אז הרווחנו, הרווחנו. וגם פשוט בהווה, כן. אולי תיתן לנו גם איזו פרספקטיבה אחר כך על על הבחירות עצמן. אבל בוא נדבר ככה, יש תערוכה חדשה שעוסקת, תכף נראה את זה גם על המסך, בכרזות פוליטיות משנות ה-50. מה השתנה מאז והיום? זה מאוד מעניין, מאוד מעניין לראות, בעיקר כשאנחנו מדברים על משהו חזותי. אנחנו מדברים על העשור הראשון של המדינה, היו 5 מערכות בחירות. אנחנו תמיד נדמה לנו שעכשיו זה הבחירות הכי תדירות שהיו לנו, מ-1949 עד 1961, זה 12 שנה, אנחנו עם 5 מערכות בחירות, הכנסת הראשונה, השנייה, עד הכנסת החמישית, כאשר בגדול יש לנו 2 מחנות. מחנה השמאל, בראשותו של בן גוריון, המנהיג של מפאי, מפלגת פועלי ארץ ישראל, תכף נגיד גם איזה מילה על המושג הזה של פועלי ארץ ישראל, כן. עם 42 מנדטים, 47 מנדטים, המפלגה שממול הגדולה, מפלגת חירות, 17 מנדטים, 15, 14, עם הציונים הכלליים, תמיד עוד תוספת של 10, כלומר, יש לנו מצד אחד גוש גדול, ועוד אחרי זה מפ"ם, ואחדות העבודה, מפלגות שאנחנו לא שומעים עליהן היום. התקשורת של אז, אנחנו מדברים על כל ישראל בלבד, עוד לא גלי צהל היה, אמנם באביב מ-1950, אבל בלי שידורי אקטואליה, בלי טלוויזיה, כמובן בלי אינטרנט, אפילו בלי וואטסאפ, הרבה מאוד עיתונות מפלגתית, עיתון הארץ הבלתי מפלגתי, אבל דבר, עיתון של, במרכאות היום היינו אומרים, עיתון של מפאי, חירות, עיתון של חירות, עיתון הבוקר של הציונים הכלליים, עיתון על המשמר של מפ"ם, כלומר עיתונות, והצופה של הדתיים, עיתונות מאוד מאוד מפלגתית, ששם הכרזות האלה באו לידי ביטוי, אבל בעיקר הם באו לידי ביטוי בעמודי המודעות ברחובות. ברחובות של הערים הגדולות, הכרזות האלה כיכבו, ומה שעוד יותר היה פופולרי אז, זה תעמולה באמצעות מה שהיינו אומרים היום, המסר הישיר.
מסגנים, עצרות עם, בתל אביב, בכיכר אלנבי, בחיפה, בכיכר ההסתדרות, בירושלים, הופיעו המנהיגים העיקריים, אנחנו מדברים בעיקר כרגע על בן גוריון ובגין, אבל כמובן גם מספרי 2 ו-3 במפלגות, כלומר מערכת התעמולה של הבחירות, מה שאז קראו לזה הסברה, לא קראו לזה תעמולה, אבל הסברה, מחלקות ההסברה במפלגות, הם מצד אחד הפיקו כרזות ויזואליות, כרזות שאני מניח שאתם עוד מעט תראו משהו מהן, האופייני להם היה אז, קודם כל, הרבה מלל, מעט תמונות כמעט ולא, אבל בעיקר איורים, איורים, חלקם איורים, הנה אתם רואים טקסט כן, ממש, כן. תרד ממשלת ההפקרה. אני רוצה, אתה יודע, בדיוק הציגו את זה ורציתי לשאול אותך דווקא על זה, תרד ממשלת ההפקרה ושפיכות הדמים, אנחנו כן. מדברים היום על השפה, אבל הנה, אנחנו רואים שנות ה-50, ממשלת ההפקרה ושפיכות הדמים, לא חסכו, אתה יודע, בחריפות, בתוקפנות. מאוד, אני מוכרח להגיד שאני הסתכלתי על הכרזות גם באתר של בית הספרים הלאומי, שאני מאוד ממליץ על האתר הזה, אתר מאוד מושקע שבו ישנם התעמולות של כל הבחירות מהכנסת הראשונה, והטקסט הזה הוא בהחלט טקסט יוצא דופן. אם אנחנו מסתכלים פה על האיורים שאתם רואים, אז הם איורים במושגים של היום היינו קוראים לזה קריקטורות, הרבה מאוד, כמובן, תמונות של המנהיגים, אז לא ניתן פה את השמות, כי זה לא מדבר אל הקהל של היום, אבל מה שכן מעניין, המסרים של אז, מסרים מאוד חברתיים. ההפקרה לשפיכות דמים, זה כרזה בהחלט יוצאת דופן, אנחנו מדברים על תקופה של 12 שנה, 10 שנים, פחות או יותר, שבהם מצד אחד עוד לא נסתיימה מלחמת העצמאות, הבחירות שהיו הראשונות, בינואר 1949, הם היו עוד לפני סיומן של, אנחנו היום, ממש היום, נמצאים בי"א באדר. כן. לפי התאריך העברי, בט' באדר, תש"ט, בדיוק לפני 73 שנים, הסתיימה מלחמת ה... 72. הסתיימה מלחמת העצמאות, שהמבצע האחרון היה כיבוש אילת, אנחנו גם עושים כל שנה את הטקס הזה לסיום מלחמת העצמאות, ותחשבו שבינואר, שזה עוד חודשיים לפני סיום המלחמה, התנהלה מערכת בחירות, ומספר המפלגות, אני לא זוכר, נדמה לי 15 או 16 מפלגות, היום אנחנו מדברים, בואו נזכור גם שאנחנו מדברים על אוכלוסייה, אז היו 1,200,000, ומתוכם בערך 70% הצביעו, אחוז ההצבעה בשנים ההם היה סביב 70-80%. וואו! בבחירות הראשונות זה היה עוד יותר, זה היה נדמה לי למעלה מ-80%, זה היה באמת וואו. נתון שנתפלל אליו היום, צריך לומר. נכון, נכון, נכון. טוב, רגע, ברשותך, דוקטור לפיד, דרור רוצה לשאול אותך שאלה באולפן. דוקטור לפיד, ברור לנו שתקשורת ההמונים שינתה את פניה, המדיה והפלטפורמות היום שונות לחלוטין, אבל אני זוכר שאני, כשעשיתי עבודה באוניברסיטה, גם שעברתי על טקסטים של נאומי בחירות, גם על כרזות של בחירות, אני חייב להגיד לך שהתוכן לא השתנה מהותית, אולי קצת פה ושם במילים, מבחינת החריפות, מבחינת אפילו הסיסמאות, משני צידי המתרס אגב, לא כאלה שינו את פניהם, תראה מה אומרים על בגין, מה אמרו על בגין אז, מה אומרים על נתניהו היום, מה אמרו אז על השמאל, מה אומרים על השמאל היום. אז אני לא יודע אם האבולוציה הזאת השתנתה מהותית או רק במראה שלה. קודם כל אתה צודק שהשתנתה ודאי במראה, אבל אני מרגיש גם מסר חשוב שהיה אז דומיננטי, זה כל הנושא החברתי. הנושא של אבטלה ויישוב ושיקונים ו... תעסוקה והמשמעות של, אני מזכיר לעצמנו, שהייתה אז הכפלה של האוכלוסייה מקום המדינה עד 1952, עם תוספת של מאות אלפים שאינם יודעים עברית. אז חלק חשוב של התעמולה אז היה גם בעיתונות בשפות אחרות, ביידיש, ברומנית, הונגרית, הייתה תעשייה שלמה של אלה, והרבה פחות כמובן המדיום שאנחנו היום רואים אותו דומיננטי, המדיום הטלוויזיוני והרשתות החברתיות.
בטקסט באמת בולט מאוד גם ההתנגחות האישית. נגד בן גוריון מצד אחד, נגד בגין מצד שני, אלה היו באמת שני המנהיגים הדומיננטיים. בואו נזכור שאנחנו מדברים על בן גוריון עד 1963, עד שהתפטר בפעם השנייה, אז אנחנו מדברים על 15 שנה שכולן עומדות בסימן מנהיג אחד, ומולו עומד בגין עד 1977. כן. אנחנו מדברים על כמעט 30 שנה. אז יש בהחלט משמעות, הייתה משמעות גדולה. כן. גם לאימות הפרסונלי. דוקטור אפרים לפיד, אוניברסיטת בר אילן, המון המון תודה לך, היה מרתק. תודה רבה, דובר צהל לשעבר גם נאמר. תודה, רק נאמר, התערוכה תוצג עד יום 22/3/21, יום לפני הבחירות. נחמד. מעניין מאוד. תשמע, בזמנו אפילו בן גוריון אפילו לא אמר את שמו של חבר הכנסת בגין. האיש שיושר ליד חבר הכנסת בדר קרא לו. ואתה יודע, וגם ראיתי מבין הכרזות שהמילה בוגד הייתה לגמרי לגיטימית, אז היום שמדברים על השיח, בואו, קחו הכל ברבון מוגבל. אנחנו... גם כשאומרים את כל הגעגועים לארץ ישראל היפה של פעם, המיתוס השקרי הזה, כן. מתחבר לנו למה שפתחנו בו את התוכנית עם חטיפת ילדי תימן והבלקן. כן. זאת אומרת, יש הרבה הרבה רגעים שקצת מנסים להלבין לנו אותם. אז לא, היה, סליחה שאני אומר את זה, גועל נפש גם אז, יש גם היום, חלק מהמשחק, כל עוד אנחנו לא עוברים את הגבול של האלימות, אלא זה מסתכם ברמת השיח, זה בסדר. כן, טוב. נתניהו מחדש ניסיונותיו להחתים את החרדים ואת סמוטריץ' על מסמך שיאפשר לליכוד לנהל מסע ומתן בשמם. כלומר, ליצמן ודרי חתמו, וגם גפני. כלומר, מה שנקרא בלוק הימין של נתניהו חזר. זה פרסום ראשון, לדעתי דפנה ליאל פרסמה את זה, צריך לתת הקרדיט. חזרנו, חזרנו לאותו עניין. תראה, המהלך פה, המהלך פה, הוא מנטרל את גדעון ואת גדעון סער ובנט. כלומר, זה להגיד, חבר'ה, החרדים איתנו, אתמול ישב פה שמחה רוטמן, אמרתי לו, אולי החרדים, אתה יודע, זה שיקון, תרחיש הוא כמעט מופרך, אבל אמרתי לו, אולי החרדים ילכו וזה. אז הנה, עכשיו נתניהו גם מנטרל את הדבר הזה, עוד פעם ההחתמות. אני רוצה לראות לך סרטון של גדעון סער, שהתפרסם ממש בשעה האחרונה. משווה אותו לסרטונים של פעם. כן, כמה דברים להגיד עליו. בואו נראה. נגמר. אין יותר אני ואני ואני, אלא אנחנו. ואנחנו לא מפלגים. אנחנו מחברים. אנחנו מחבים את כולם. לא יחלקו ולא יפרידו. כי אנחנו לא ניתן. אנחנו עם אחד. בין אם אנחנו ימנים או שמאלנים. דתיים, מסורתיים או חילונים. טוב, זה חלק מהסרטון, אבל הבנו את הקונספט. מאחד, כן. יש את המאחד ויש את המפלג. אני חייב להגיד לך, ירה, כן. משהו על העניין הזה של הפילוג. כן. קודם כל, הפילוג ברמה הפוליטית הוא בסדר. אוי ואבוי, אם נהיה כולנו בעלי דעה אחת. אגב, מפלגות זה מהמילה פלג, פילוג, זה בסדר. כן. אבל הסיסמה הזה של אני האחד, הרי לפניו בוז'י הרצוג רצה לאחד, ולפניו רצה שלי חימוץ רצה לאחד. אני שואל אותך... די עם הסיסמאות. אני שואל אותך אחרת. אגב, ומתי, מיציאת מצרים אפילו, מתי היינו באמת מאוחדים ולא היינו מחלוקות? אני אשאל אותך שאלה אחרת. איך פוליטיקאי שפוסל את ראש הממשלה ואת מצביעיו, בהקשר ישיר אני מחברת בין השניים, פוסל עוד את מפלגת הציונות הדתית, איתמר בן גביר אמר שהוא פוסל. ופוסל ופוסל ופוסל, ומקדם כתבות שליליות על בנט שאיתו הוא חתם הסכם עודפים, זה אמור להיות השותף שלו, איך הוא יאחד? זו שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, אתמול, אתה יודע, ראיתי רעיון של גדעון סער, שאלו אותו איך תרכיב קואליציה, וזו השאלה באמת הכי חשובה, איך תגיע ל-61? אתה אומר שאתה רוצה להיות ראש ממשלה, בנט רוצה להיות ראש ממשלה, לפיד רוצה להיות ראש ממשלה, טוב שבני גנץ ירד מהזה של ראש ממשלה. ואז הוא אומר, אני לא עוסק עכשיו 29 ימים לפני הבחירות בהרכבים קואליציוניים, אני לא מרכיב עכשיו את הקואליציה. גדעון סער מטמטם אותנו, פשוט מטמטם אותנו, הוא בא לטמטם את הציבור, אתה יודע, כשהשימו בבחירות כל הזמן סבב נוסף, אז פעם אחת ישמנו את ליברמן, ופעם אחת ישמנו את גנץ, ופעם אחת ישמנו, ישמנו, ישמנו. היום גדעון סער, באמירות האלה שלו, עלו להוביל אותנו לבחירות חמישיות, תגיד לאן אתה הולך, תגיד אני יושב עם ממשלת שמאל, או אני יושב עם ממשלת כזו וכזו, אבל תגיד, כדי שלא נגיע למצב שאנשים שמים את הפתק בקלפי ואנחנו מגיעים לבחירות חמישיות. לשאלה הראשונה שלך, הוא מתכוון לאחד את כל אלה שהוא מחרים אותם, הוא יאחד אותם, הוא יחרים אותם, ואז הוא יאחד אותם אחרי זה, כנראה שלזה הוא התכוון.
כשפוליטיקאי, במיוחד בתקופת בחירות, לא עונה על שאלות, סימן שאין לו מה לומר. זה כלל ברזל, כלל ידוע, זה כמו מתן כהנא שמתחמק, תשבו, לא תשבו. הרי ברור לנו שגדעון סער לא יכול לשבת, אני מקווה לפחות אם הוא מכריז על עצמו כאידיאולוג וכימני, לא עם המשותפת, בטח לא עם מרץ ועבודה במתכונתה הנוכחית, ומספרית זה לא מתכתב. לכן כנראה זה סיסמאות, הוא מנסה למתג את עצמו, יש לו את המאבק של מתעלמים ממני כמועמד לראש ממשלה, אז אני אחזור, את יודעת, להבדיל, אני אחזור על השקר המון פעמים, כן. בסוף יחשבו שזה אמת. אז זה מה שהוא מנסה, לא צריך לקחת יותר מדי ברצינות האמירות שלו, ברור לנו שהוא כנראה הולך להיות ליברמן 2. אגב, יש לי שאלה לסיום אליך. יאללה. כל הסגה הזאת עם גנץ, עם הקרב יריות, אני קוראת לזה קרב היריות של בני גנץ, זה יעלה את המפלגה או ירסק אותה עוד יותר? טוב, זו שאלה טובה, כי אני לא יודע, הוא מצד אחד לוקח את כל המפאיניקים לשעבר אליו, אבל מצד שני כל אלה שהצביעו לא הלכו. זה מאוד מאוד מעניין, זה תלוי גם באחוזי הצבעה. מאוד מאוד מעניין, הוא, מפלגת העבודה, ומרד שם די נאבקים על אותם. אגב, אני חושב שזה, מה שנעשה לו זה בשליחות מפלגת העבודה או לפיד. או לדעתי, לפיד, הוא גם רומז שזה לפיד. אני אומר, לדעתי זה עוזר, כן. זה אלה החשודים המיועדים מבחינתי. כן, כן. בואו נראה. טוב, אני מעריכה שהוא... הולך להתרסק. שירות, שלא יפסיק. שלא יפסיק. טוב, תודה לכם שצפיתים דרור קפח. תודה רבה. תודה יערה. אנחנו נתראה כאן גם מחר, זמן כנסת, בשעה 16:00. היום קצת קצרים באופן חריג, אבל מחר חוזרים במתכונת מלאה.